סימן ריש יוד א', סעיף ג'. הסימן שלנו עוסק בעניין סדר וקדימת הברכות. כאשר מונחים לפני האדם כמה וכמה סוגי פירות, סוגי פירות וירקות, על איזה מהם הוא מברך בהתחלה, ובסעיף שלנו, בסעיף ג' נלמד בעזרת השם, שכאשר מונחים לפניו פרי שברכתו בורא פרי האדמה, וסוג מאכל אחר שברכתו שהכל, או סוג פרי שברכתו בורא פרי האדמה, וסוג מאכל שברכתו שהכל, ברכת בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה קודמים לברכת שהכל. והסיבה שברכת בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה קודמים לברכת שהכל, זה משום שהברכות הללו, בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, הן ברכות יותר מבוררים. ברכת שהכל היא ברכה כללית שכוללת את כל סוגי המאכלים. על הקויל, אם אומר שהקויל נהיה בדבור או יוצא, וגם יותר מזה, ברכת שהכל היא ברכה כללית, לא מפרטים בה שום דבר מיוחד. מה שאין כן ברכת בורא פרי האדמה מפרטים בה, בורא פרי האדמה, פירות מסוימים. ברכת בורא פרי העץ מפרטים, מודים לקודש ברוך הוא על משהו מסוים, על פירות העץ. אז לכן, מכיוון שהברכות האלה הן מבוררות יותר, לכן הם קודמים, הם חשובים יותר מברכת שהכל. מה קורה ברכת בורא פרי העץ או ברכת בורא פרי האדמה? האם יש עדיפות ומעלה לברכת בורא פרי העץ על פני ברכת בורא פרי האדמה? נלמד בסעיף שלנו שיש בזה מחלוקת. האם יש מעלה בברכת בורא פרי העץ? כי היא עוד יותר מצומצמת מפרי האדמה. אולי זה ההבנה. והלכה למעשה, המשנה ברורה אומר שברכת בורא פרי העץ קודמת לברכת בורא פרי האדמה, אלא אם כן, ברכת בורא פרי האדמה, הוא מברך על מאכל שחביב עליו יותר, או על מאכל שהוא משיבת המינים, שאז המאכל, ברכת בורא פרי האדמה, היא קודמת. אבל אם לא מדובר באופן הזה, שבורא פרי האדמה חביב עליו יותר, או שהוא משיבת המינים, אז ברכת בורא פרי העץ קודמת לברכת בורא פרי האדמה. אני אקרא את השולחן אורך בפנים. אומר השולחן אורך, הביאו לפניו דבר שברכתו בורא פרי העץ, ודבר שברכתו שהכל, בורא פרי העץ קודמת. למה? למה ברכת בורא פרי העץ קודמת? שהיא חשובה, שאינה פותרת אלא דבר אחד, רק מין אחד, שהכל כולל הכל, כולל את כל הדברים כולם. לא הכל, כולל הרבה דברים. השני כן, בורא פרי העץ שהיא ברכה מיוחדת. לכן בורא פרי האדמה, ושהכל בורא פרי האדמה קודם. ושוב, למה? כי בורא פרי האדמה מברכים על משהו מסוים, שהכל זה ברכה כללית יותר. אז ברכת בורא פרי האדמה היא ברכה יותר חשובה. עכשיו עובר השולחן אורך מה קורה שהביאו לפניו שני מינים, אחד בורא פרי העץ ואחד בורא פרי האדמה, ורמת חביבותם שווה, שניהם לא משיבת המינים, האם יש עדיפות ומעלה לברכת בורא פרי העץ? נחלקו בזה השיטות. מה ההלכה? שברכת בורא פרי העץ חשובה יותר. אלא אם כן, אותו מאכל שהוא מברך עליו בורא פרי האדמה הוא משיבת המינים, או שהוא חביב עליו, שאז הוא קודם על פני בורא פרי העץ. ככה המשנה ברורה מסיק. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ד'. בסעיף ד' עוסק השולחן ערוך בסדר וקדימת הברכות, בסדר וקדימה בשבעת המינים עצמם. לא שבעת המינים מול מאכל אחר, אלא בשבעת המינים עצמם, איזה מהם יקדים, על איזה מהם יברך. אז נלמד את הכלל הידוע, שכל שהוא קודם בפסוק קודם לברכה, כתוב ארץ חיטה, שעורה, גפן, טעינה ורימון, ארץ זית, שמן ודבש. כל הקודם לפסוק קודם לברכה. חיטה קודמת לשעורה, שעורה לגפן, גפן לטעינה, טעינה לרימון. וכלל נוסף, ארץ זית, שמן ודבש. בארץ השני מפסיק העניין ומתחיל עניין חדש, ומי שקודם לארץ השני קודם יותר למאוחר מהארץ הראשון. דהיינו, תמרים קודמים לגפן, כי תמרים הם שני לארץ השני, וגפן הוא שלישי לארץ הראשון. ארץ זית, שמן ודבש. מה זה דבש? תמרים. תמרים שני לארץ השני, וגפן זה שלישי לארץ הראשון. אז השני לארץ השני קודם לשלישי מהארץ הראשון.
המשתבור מביא כאן שהמעלה הזאת של קודם, בפסוק קודם לברכה, זה אפילו שהמין האחר הוא חביב. גם אם המין האחר הוא חביב, בכל זאת, מי שקודם בפסוק קודם לברכה. כתוב ברמו שאומנם תמרים שהם שני לארץ השני קודמים לגפן שהוא שלישי מארץ הראשון, אבל אם הוא עשה מהגפן יין, מכיוון שהגפן התעלה לברכה מיוחדת בויר פרי הגופן, אז הוא קודם לתמרים. אף על פי שהוא שלישי מארץ הראשון, אבל מכיוון שיש עליו ברכה מאוד מיוחדת בויר פרי הגופן, אז לכן הוא קודם. מיני מזונות קודמים לבויר פרי הגופן, אבל בויר פרי הגופן קודם לתמרים. אני אקרא בפנים. כל הקודם בפסוק ארץ חיטה, שעורה, גפן, טעינה ורימון, קודם לברכה. וארץ בשרה יפסיקו עניין. מהארץ השני מתחיל פרשייה חדשה, סדר חדש. וכל הסמוך לארץ השני קודם למאוחר יותר מהארץ הראשון. אילכך, תמרים קודמים לענבים, שהם שני לארץ בשרה וזה שלישי לארץ קמה. אבל אם הענבים הוא עשה יין, אומר הרמו, מכיוון ש... מברכים על היין, ברכה חשובה, בויר פרי הגופן, אז היין קודם. אבל מעשה גדרה מחמשת מיני דגן היא חשובה יותר מברכת היין. שלא תחשוב שברכת בויר פרי הגופן קודמת לתבשיל מחיטה וסעורה, לא. תבשיל מחיטה וסעורה, שמברכים על זה בורא מיני מזונות, זה קודם לבויר פרי הגופן. מסיים הרמו, כל הנאמר, סמוך לארץ קמה, קודם למה שנאמר, סמוך לארץ בשרה, לאחר ששווה לו בסמיכה לארץ. מה כתוב כאן ברמו? שחיטה שהיא ראשונה לארץ קמה, קודמת לזית שהוא ראשון לארץ בשרה. כלומר, כאשר שניים שווים, אז מי שקודם לארץ קמה, הוא קודם. חיטה קודמת לזית, שעורה קודמת ל... תמר, כי אמנם שניהם שניים, אבל זה שני לארץ הראשון, וזה שני לארץ השני, מדייק המשנה ברורה מדברי הרמ"א, ששעורה מול זית, מי קודם? קודם שעורה, קודם לכאורה זית. הרי מה כתוב ברמ"א? שחיטה קודמת לזית, כי חיטה ראשון לארץ הראשון, וזית ראשון לארץ השני. שעורה קודמת לתמר, כי שעורה שני לארץ הראשון, ותמר שני לארץ השני. משמע ששעורה מול זית, הזית קודם, כי הזית ראשון לארץ השני, והשעורה שני לארץ הראשון, המשתבור מביא בשם הלבוש שלו ככה, שלעולם ברכת בורא מיני מזונות קודמת להכל. וככה הסכימו האחרונים.